אני נמצא באשדוד מול בניין העירייה. אני הגעתי כדי להביא את התמיכה ואת הסולידריות של העם האמריקאי ושל הממשל האמריקאי לתושבי אשדוד, לתושבי דרום, בעצם לתושבי כל הארץ שעכשיו מתמודדים עם אתגר של ירי טילים ורקטות על אוכלוסייה האזרחית של ישראל. אני קיבלתי עכשיו מראש העיר דוקטור יחיאל לסרי עדכון על מאמצים של העירייה לטפל בתושבים כאן, לעזור להם להתמודד עם המצב הקשה של שאנחנו נמצאים בו. אני הצעתי את תמיכת ארצות הברית גם לו, גם לעמיתיו בעיירה, גם לכל תושבי אשדוד, בכל מה שהם צריכים לעשות כדי להתמודד עם המצב הזה. ירדנו כמה דקות לחדר על מצב, המוקד של עיירת אשדוד, וקיבלתי הסבר על כל המאמצים המתוחכמים של צוות העיירה כדי לטפל בכל תושב, לכל אזרח, לכל בן אדם שגר באשדוד, כדי להבטיח שכולם יהיו בטוחים, כולם ידעו מה לעשות בעת חירום, ואני מאוד התרשמתי מהמאמצים המקצועיים שלהם. אנחנו מאוד מתגאים בהצלחת מערכת כיפת ברזל שמצליחה ליירט הרבה טילים ורקטות ולהגן על התושבים, ובכל זאת אנחנו גם יודעים שיש צורך להגנה עצמית ותומכים בכל מאמצים של ישראל להגן על עצמה. ארצות הברית מגנה בחריפות את ירי הרקטות וטילים של חמאס וארגוני הטרור אחרים בעזה. הארגונים האלו הם אחראים על הסכסוך הזה, הם אחראים על הנפצעים וההרוגים גם בישראל וגם בעזה, ואנחנו תומכים 100% בזכותה של ישראל להגן על עצמה, ועומדים כתף אל כתף עם עם ישראל ומדינת ישראל בהגנה עצמית שלה.